עניין חוק הסיוע למשכנתאות, לזכאים לדיור, שמי שאחראי עליו כיום בממשלת ישראל זה השר אטיאס ממפלגת ש"ס, הוא בעצם ממחיש את הבעייתיות בחברה הישראלית, בהנהגה ובממשלה. מה שקורה היום, וזה מה שחשוב להבין, שזה מין תהליך טבעי, ציבור החרדי מתרבה. צריך לזכור את זה. זוג הורים בבני ברק מביא 10 ילדים, 100 נכדים ו1,000 נינים. זוג תל אביבי מביא 2 ילדים, 4 נכדים ו8 נינים. כלומר, אם הם מתרבים, הם זקוקים אחר כך לדיור. ואם הם זקוקים לדיור, צריך לספק דיור, כי הם לא יהיו ברחובות. הבעיה השנייה בציבור הזה, שהוא לא עובד. כלומר, אין לו כסף. מה עושה ציבור שיש לו הרבה ביקוש לדיור ואין לו כסף לקנות דיור? הוא שולח חברי כנסת, שולח נציגים בכנסת שהם יהיו שתדלנים. זה המינוח, זה המושג בקרב הציבור החרדי. חברי הכנסת אינם חברי כנסת כדי לייצג את כל אזרחי מדינת ישראל. הם שתדלנים, כלומר לוביסטים. הם הולכים להיות שרים או חברי כנסת כדי לדאוג לסקטור שבוחר בהם. מטבע הדברים, הם יעשו את כל המניפולציות, כל התחבולות, לתעתע ולקמבן את המערכת, והם עושים את זה טוב מאוד. הם באים ועושים מכרזים של דירות שהם תפורים לאותם זכאים מהציבור החרדי, של מספר ילדים, של מספר אחים, של נשואים, והיות והם נשואים מגיל צעיר, תמיד הם יזכו, או לפחות אחוז גבוה מהם יזכו במכרזים. צריך להבין שכאשר זה מתחיל להתפשט, כל העסק הזה של העזרה, רק לסקטור מסוים, והסקטור שמתגייס, יודעים שנקודות הזיכוי לחייל קרבי הוא פחות מלזוג נשוי אברך שתורתו אומנותו עם 8 אחים ואולי 3 ילדים. והאבסורד הזה, שדווקא מי שאמיר, דווקא מי שמתגייס, דווקא מי שחפץ בקיומה של מדינת ישראל, שהוא חלק ממדינת ישראל, דווקא לא פחות דואגים. למי דואגים? אחד שלא אכפת לו ממדינת ישראל. אחד שלא מוכן לקחת אחריות לתכנון המשפחה, אחד שלא לוקח אחריות לביטחונה של מדינת ישראל, ואחד שלא לוקח אחריות לכלכלתו. והוא בעצם עושה מניפולציות לגזול, זאת גזלה, מאותם אלה שעובדים, פשוט במעבר שהם נותנים מיסים לאיזה קופה, ומהקופה הם באים ולוקחים ונותנים את זה רק לסקטור הזה. זאת גזלה עם תעתוע של קופת האוצר. חייבים שהעניין הזה של מכרזים לדיור יהיה שוויוני, ואני נוטה לומר שלא רק שהוא צריך להיות שוויוני, הוא צריך להיות צודק. וצודק זה לצ'פר את מי שחייל, זה לצ'פר את מי שעובד, את מי שמתפרנס, את מי שרוצה בשגשוגה של מדינת ישראל. אני הייתי כעבר שתורתו אומנותו וזכיתי במכרז. הייתי במכרז יחד עם 24 זוגות אברכים שתורתם אומנותם, בגלל שתפרו לנו את המכרז הזה. אתם יודעים מה היה סוף המקום הזה שהייתי שם ברכסים? מתוך 24 זוגות אברכים, תוך 10 שנים, תכפילו כל משפחה בממוצע 7 ילדים, זה כמעט 168 ילדים תוך 10 שנים. זה אומר שככה לא רק שסייעת, ולקחו מהכסף של אותם עמלים, מאותם כסף של המתגייסים, של החיילים, נתנו אותם לאלה שלא עמלים ולא מתגייסים, אלא גם אותם אלה, גם יש להם את הרצון לכבוש את אותו מקום. והיום רכסים יש ראש מועצה חרדי שסגר את הספרייה החילונית. אין בתי ספר חילוניים שם כבר, ואין שם גנים. זאת אומרת, זה איזה מין כדור שלג של כיבוש הערכים החילוניים, כיבוש הבית שלנו. חייבים לעשות סדר בעניין הזה.